Cudi i da. Wow, מחיאות כפיים לדניקו טוב! יאס, היא הופיעה בכרומוזום וכל כך אהבנו עליה שקראנו לה פה. כולם יודעים מה זה כרומוזום דרך אגב, מעבר למשהו רפואי. מה זה בעצם כרומוזום, אמי? יש פה רופאה בקהל פשוט. במילה אחת את חופרת. היא עוד לא רופאה, אמרת שהיא שמה לשפות. כן, היא חתמה 10 שנים בצה"ל, בצבא הכיבוש, כן. אז מה, בקיץ את בקורס קצינים, אמי? כן? מה, בבה"ד 1? וואו, מגניב, יש שם הומואים? רגע, אבל ז'קי, זה לא מופע של אדיר מילה פה. לא? לא. התבלבלתי לרגע אחר. סתם, אני תמיד חולמת להיות כאילו במופע של תום יער, כאילו, זה המטרה בחיים, אבל... את רוצה להיות תום יער, כאילו. אני רוצה להיות דרגיסטית שתארח במופע שלה וכאילו תצחק עליה שהיא לא באמת מצחיקה. כאילו, אבל מי תצחק על מי שהיא לא באמת מצחיקה? את זה אני משאירה לכם, אני יודעת את התשובה בראש הקטן שלי, ואני לא אגלה לכם. מה התשובה? אני. אבל גם, רגע, זה לא חד משמעי, כי אמרתי אני, אבל למה עניתי בעצם? אתם רואות? וזאת תום יער בעצם. ליצור רגעים כאלה. אבל העיקר זה גם להצביע. רואות? זה מצחיק. את צוחקת. אני יודעת. האמת שאני עומדת פה, אני מרגישה שהראש שלי יותר קטן משלך. בקטע, אני מקטינה לך אותו כאילו? כן. אוקיי. דיפרנציאציה. לא, איך זה נקרא? אינדוקציה? אדוקציה! אדוקציה! דדוקציה! דדוקציה! משהו! משהו! את נזכרת בתואר בכימיה שעשית. וואו, אגב התואר בכימיה. כן. אז פעם אחת הלכתי לספרייה של מדעים מדויקים באוניברסיטת תל אביב. אני נכנסת כולי שמחה, ואז איזה מישהו מסתכל עליי ואמר לי, וואי, אתה נראה כאילו יש לה איידס. זה מזכיר לי סיפור יפה ממקום שהוא מאוד מזכיר את הספרייה למדעים מדויקים באוניברסיטת תל אביב, שזה מכון הכושר שלי. על שם עופרה ניסים בשנקין. נכנסתי פעם למכון ואני כאילו מרוכזת ב-whatever I'm doing there, אני לא באמת יודעת מה אני עושה, אבל אני יושבת על איזשהו תרגיל ומגיע אליי איזשהו מאמן כושר ועושה לי, אחי! רגע, כבר פה בדיחה, כאילו, אחי, אבל סבבה, נזרום, אחי! למה אתה תמיד נראה כאילו אחותך נפטרה? נאו! כאילו, מה את עונה על זה? כאילו... אז אמרתי כזה, כן, כי אני מאוד, כל הזמן תרגיל, אני רוצה לתת הזדמנות לתרגיל, כזה. וכאילו גרבצתי כדי להוכיח שאני יכולה להיות גבר כזה, ואז הוא כזה הסתכל עליי ועושה לי כזה, וואלה. וואי, קוראים לכם את משה. עכשיו, ככה הומואיות מתחילות עם הומואיות אחרות במכון. זה תמיד ככה, אתה נראה חרא, זאת בייסיקלי השורה תמיד. הטכניקה שלך לא משהו, תרים את הכתפיים יותר. נאו, ביץ'. אני ביקשתי שתגיד משהו על הכתפיים שלי. אתם אוהבים את הכתפיים שלי? כן! מה את עושה עם הכתפיים שלי? אני לא מבינה את זה. דווקא אצלי, כשהלכתי לחדר כושר בימי בנימין העליזים... זה באמת קרה אבל? זה באמת קרה. זה באמת קרה? כן! אומייג, ההורים שלה כאן בקהל, בואו נרים להורים שלנו שם. זה נשבע, באל אלוהים שזה קרה, הייתי הולכת לחדר כושר, הייתי שומעת עופר ניסים ובוכה בעצם. עכשיו הייתי עם אוזניות, באמת שנראיתי דיראון עולם. וכל הסטריטים הוא מתחיל לדבר איתי, היו כזה סליחה, ואתה רואה שאני עם אוזניות. אתה רואה גם שאני לא מגיבה, אז למה לדבר? אני נראית כמו מישהו שמעוניין לשוחח. אגב עופר ניסים, מי הולכת לעופר ניסים בשבת? היי, וואו, אין פה הרבה הומואיות. בקיצור... שרון. הצבעתי. שרון עכשיו? אין, מתראה, מאמי. די, זה לא אדיר מילה פה. אוקיי. אז אגב עופר ניסים. כן. אני מספרת בשמחה כזה לראש צוות שלי, יא, אני הולכת לעופר ניסים, איזה פאן, והוא כזה. וואי, לא ידעתי שזה כזה בסיסי. אמרתי לו, תקשיב טוב חמוד. אני הבן אדם מבין 300 העובדים בחברה, אני הבן אדם הכי בסיסי שקיים. ואגב, תהנה בסולומון. טוב, אומרות לי באוזניה שהפרפורמר הבא מוכן.